משוואות הכפל המקוצר, למה בכלל צריך את זה? עכשיו אנחנו התעסקנו בעיקר בחיבור של x עם עוד משהו. x ועוד 1 שווה 4, x שווה 3. אנחנו גם התעסקנו בחיבור של x עם עצמו. x ועוד x שווה 4, זה בעצם אומר ש2x שווה 4, וזה אומר ש-x שווה ל-2. זה יחסית פשוט, אבל מה יקרה אם נתחיל לסבך את העניינים? בוא נגיד ש-x כפול x שווה ל-4. מה יקרה אם נכפיל את x בעצמו? זה בעצם כמו לומר ש-x בריבוע שווה ל-4. אתם מסתכלים מהצד ואומרים לעצמכם, כל ילד יכול לפתור את זה. מה כפול מה שווה 4? 2. x שווה 2. וזה נכון, אבל זה נכון חלקית. כי גם מינוס 2 כפול מינוס 2 כפול עצמו, גם זה שווה ל-4. מינוס כפול מינוס שווה לפלוס. פעם ראשונה אנחנו ניפגש במצב שבו יש שתי תשובות אפשריות. ה-x הראשון האפשרי הוא 2, ה-x השני האפשרי הוא בכלל מינוס 2. הדבר הזה יכול רק ללכת ולהסתבך. בוא נגיד שאנחנו אומרים, במקום x כפול x שווה 4, x ועוד 1 בריבוע שווה ל-4. זה בעצם אומר שכל היחידה הזאת שווה או ל-2 או למינוס 2, בריבוע שווה ל-4. בוא נכתוב את זה. x ועוד 1 שווה ל-2, זאת אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה היא ש-x ועוד 1 שווה למינוס 2. נוריד אחד משני אגפים פה ויצא לי ש-x שווה 1, נוריד אחד משני אגפים פה ויצא ש-x שווה למינוס 3. זה בעצם שתי אפשרויות ששתיהן נכונות בשביל התרגיל הזה. וזה לא נראה ככה ממבט ראשון. מכאן זה רק יכול ללכת ולהסתבך. בשביל להקל עלינו בהמשך התרגילים המורכבים, ניסחו את נוסחאות הכפל המקוצר. בוא נעבור עליהם.